אני מכין את המשרה של הדג. יפה, שטה, פלפל, שחור קורת אחד. כוסברה יבשה, כפית אחת. ושני קורת טוב של מלח שולחן. מיץ לימון, מלימון אחד. יש לי פה דג, מוסר ים, נקי מאור, נקי מהדרה. אני לוקח ואני חותך למנות שאני רוצה להגיש. יפה. מזל טוב, לחיים! חיים, לחיים, מה חוגגים? חיים, מזל טוב. יום הולדת, היום יום. מכיר את התאומות לבית טופז וליפז? בטח, תאומות חלפון, בטח. אז תראו, רגע, אולי באמת קצת, אתם מבשלות? אתם עוזרות בבית? אימא מפנקת. אימא מפנקת אותנו. זה התפקיד של אימא. בכלים, אז במה אתם עוזרות? אנחנו עוזרות בלישון. הם עושות בעיקר בלגן. נראה תאומות חמודות, יפות, מדברות ביחד, ולא עוזרות בכלל. אני מערבב את הדגים, הלימון כובש מעט את הדג, והתבלינים נתפסים טוב טוב. תראו, הדג נהיה קצת יותר בהיר, זה בזכות הלימון. עכשיו אני מכין את הציפוי, את הבלילה של הקמח. יש לי פה כבר קמח מנופה, היא צריך 7 כפות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. קמח, במקרה הזה לבלילה, אני יכול גם להכין איתו לחם. עכשיו, שתי כפות של קורנפלור, עמילן תירס. עכשיו, מים קרים, ואם אני רוצה ציפוי קריספי, אני דואג שהבלילה לא תהיה דלילה. אני עובד עם הבלנדר מוד, פשוט יותר קל לי, פחות מאמץ. עכשיו, יש כל מיני סוגים של פירורים בשוק, אני מעדיף את הפירורים היותר גסים, ככה השניצל יוצא יותר פריך, ושם שתי שקיות, אני נדיב, כי אני רוצה להשיג ציפוי מאוד מאוד טוב. עכשיו אני מכין סלט, מאוד פריך, מאוד קרנצ'י, עם השניצל, שילוב שאני מאוד אוהב. חותך לקוביות לא קטנות מדי. אין, הכל טרי, יש פה ריח טוב, פלפל חריף. נוסיף אותו גם למתכון. ואני לוקח את הדג, מכניס אותו לבלילה, ומניח ככה, עם היד השנייה, אני מכסה לגמרי. עכשיו תראו, אני מתגן את השניצל דג שלנו, לפני זה אני מנער, רוצה שרוב הפירורים יפלו פה, ואני מכניס. משהו שחשוב, כבר אמרתי את זה בעבר, ואני שוב פעם רוצה לומר, שניצל מתגנים בשמן עמוק. גם שניצל עוף, גם שניצל דג, כמה שתתגנו אותו בשמן יותר עמוק והוא צולל, ככה הוא סופח פחות שהם מסיים את הכנת הסלט. אני לא רוצה שהשניצל יאבד את הפריחות. אני פשוט מכניס אותו לתנור. עכשיו, אני מכין את הסלט. אז ככה, יש לי פה עגבניות טריות, חתכתי אותן לקוביות. פלפל חריף, כל אחד כמה שהוא אוהב. חופן שפיתה מטוגנת. בסדר? פשוט לוקחים פיתה, חותכים לקוביות. מתגנים כמו צ'יפס בשמן עמוק, זהו. משה, מתי זה יהיה מוכן? 4 דקות זה אצלך, גג. זיתים ירוקים. לילה, לילה, לילה. חופן קטן של זיתים ירוקים. שימו לב, הרוטב, סילן, מה שנקרא דבש כמרים, מיץ לימון, בנדיבות,
בוא נחבב את זה פה, קערה יותר נוחה. עכשיו, שום טרי. לילה, לילה, לילה. יפה. שום טרי. שמיר. כפית של שמיר, בצל ירוק, שמן זית, לא הרבה. בקטנה, לא הרבה. שמן זה דבר טעים. מלח. קצת יותר מהרגיל, גם יש פה עגבניות, שהעגבניות אוהבות מלח, וגם יש פה את הסילן, ואנחנו רוצים קצת את המשחק הזה, גם מלוח וגם מתוק. עכשיו, אני מערבב ורוצה... למה אני מערבב כל הזמן? בגלל שהעגבניות מגירות הרבה נוזלים, וכל הרוטב האמיתי קורה למטה. עכשיו, נניח כאן... שלחו אלינו את המתכונים האהובים עליכם, ואולי תזכו בפרס. ובואו נוציא את הדג. אך, בריך, נראה טוב. מאוד בריך, רותח. זה שם לשולחן האחרון. תראו איזה יופי בפנים, תראו. איזה עסיסי. איזה פירוק, איזה פירוק. צריך מזליגות. בתיאבון.